אבי, אנחנו במנה העיקרית. מה שאני רואה כאן זו מנה שאתה מכין לסעודה המפסקת. נכון, או... לגמרי. עכשיו דיברנו על זיכרונות, נכון? כן. אז בארוחת מפסקת אצלי בבית, תמיד, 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 תמיד זה היה עוף בגריל עם תפוחי אדמה. ואני אומרת, אני אשדרג את זה, אני אעשה מתכון דווקא צרפתי קלאסי של עוף ביין אדום. נשמע קצת זה, אבל נורא נורא לא פשוט. לא נשמע מפסקת, נשמע ממשכת. ממשכת, נכון? כן, עשה טעם של עוד. חשוב שנשתמש בסיר כזה כבד, איכותי כן. וטוב, כי אנחנו עכשיו הולכים לתגן את הקריים של העוף. אפשר להשתמש גם בשוקיים, גם רק בפולקה, מה שרוצים. כימוח? כימוח חשוב מאוד. מאוד. מאוד, כי אחר כך אתה תראה שנשאר משקעים, ואנחנו עושים איזה מה שנקרא גלזורה. עם היין תרף, אני אסביר לך מה זה. לשמן מעט? שמן זית חשוב. חשוב מאוד. חשוב מאוד. חשוב מאוד להוציא את הלשון לפני שמתחילים בעיסוי. זה חשוב. חשוב מאוד. קשר לגלזורה זה נחוץ, נגיד. טיגון. כן. נרים את זה לחיים בשעה שאתה מקרצף? אה. עוד לא התחלתי לקרצף. חיים. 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 אחלה קבלה סוביניון. מעולה עם ה... אוקיי. ואם בצרפת הסקינה, בוקה גרני, זר של עזבי תבלין, ויש פה טימין וזאטר, ומעט טארגון, הכל נכנס בפנים, שימה שגם קשרתי את זה בחוץ שפגש, שיהיה לנו נוח להוציא את זה אחר כך. מה שנקרא אגת טבלים. כן, זה כמו אגת יור, יש להם עוד אגת טבלים. עכשיו, שים לב. תראה מה אני עושה. ככה? אני מתחיל במעט יין, ואני מנקה את התחתית, תקפות, תקפות כזה, יפה. מדהים הדבר הזה. ואני מנקה את התחתית עם היין. שימו שהתחתית שלי כבר לא מלאה בקבע. סמיך, זה מה שרציתי. בעוד אבי מקרצף ומסמיך, אני רוצה להזכיר לכם שכל המתכונים שלנו נמצאים באתר, כמו שאתם יודעים, ואם גם לכם יש מתכון מנצח, שלחו אלינו. אולי תוכלו לזכות בפרס, כן? כן. מתנת, אותו טעם נפלא, בלי שמן. פיליפס איירפריי, מתגן בעזרת אוויר. פיליפס. העוף שלנו נכנס כלאחר כבוד פנימה. הוא מקבל חום, הוא לא צריך לקבל חיים. נכון, נכון, נכון. יוצק את שער היין.
לא חושב שאתה הופך אותי לאדם מאושר עם המתכון הזה, אבי. אני באתי לפה עצבני היום. באמת? למה? לא זוכר כבר. לא. כן, אתה מצליח להיזכר אפילו. מי פה ועלה? זה כבר לא בידיים שלנו. מה, זה ממש השגחה עליונה. עוד טיפה מלח, נכון. עכשיו, יש עוד תבלין שחשוב למנה הזאת. כן. אתה יודע מה זה? בוא, אתה יכול לנחש. לא, לא יודע, לא. בישול על אש נמוכה. עכשיו... ממש בישול ממושך, הרבה זמן? אם ממהרים, אפשר שעה וחצי, ואם לא, אש נמוכה. גם 4 שעות, 5 שעות, תשמע, זה יוצא מדהים. אנחנו לא ממהרים, קובי. גם אם. בואו נחכה 5 שעות. שים לב, שים לב, החרות למצטמצם. ריח, אתה מרגיש שריח של טרגון. איזה יופי, וואי, איזה יופי. הכנתי לנו גם קצת פירה, כי זאת מנה... מצוקי הגשה. כן, כן, זה חייב להגיש את זה עם פירה, זה טעים נורא. והפירה מתלבש עם הרוטב מעולה. יופי, מרוות של פירה. מרוות של פירה. אתה לא ממש צריך לגמור את הכל. נו, אני נתן, אני שם ככה. אתה יודע שזה באמת, באמת, באמת... אני מודה! אלה תוכנית חגיגית, יש לנו אורח חגיגי במיוחד, הפתעה, לא פחות מראש עיר בישראל, מיד חוזר. הולכים לעשות מרק אסיאתי, שעשיתי אותו כבר כמה פעמים, פעם ראשונה טעמתי אותו בתאילנד, וזה קצת, אכלתי זה דווקא במסעדה תאילנדית, אבל שיש בה נגיעות סיניות. יש גם כזה בבנקוק. יש שם קהילה סינית גדולה. נכון. אז אני מתחיל במים כמובן. ומה שאני רוצה שאתה תעשה, אביב... אוקיי. אני הולך לתת לך את הדברים המסובכים יותר היום. ברור. אתה רוצה להפיל אותי. כן? חיים פה מקסימום, אתה יוכל לעזור לנו. יוכל לתת יד. חבר טלפוני. כן. אז אני רוצה להתחיל בקציצות אוף שלנו, כי אני מכניס... דיברת מקודם על מרק אוף יהודי שיש בו את הקנדה לחם קטנטנים, אז גם במרקים האסיאתיים יש את הקציצות אוף הקטנטנות האלה, שמכילות קמח אורז, אבל אני אמרתי את זה, כי אנחנו יהודים, לקמח כן. מצה. אגב, אני מאוד לא אוהב להשתמש בקמח מצה בקציצות, זה מלפח אותם כמו קנדה לחם, הן סופחות המון המון טעם, וזה עובד יופי. אז יש לנו קמח מצה. ואני שם כמובן מלח. וכוסברה. ברור. כוסברה. וזה הכל. הקציצות האלה הן מאוד מאוד ניטרליות בטעם שלהם. אתה יכול להתחיל לערבב אותם. מטלה קשה. נכון, רגע, חכה. עוד יש לך את הכדרור שלהם. אוקיי. תגיד לי, ספר לי על ניגריה. תשמע, הייתי בגיל מאוד מאוד צעיר. הזיכרונות הן ככה, הזיכרונות הראשונים בחיים שלי. זה משם. אוקיי. זה לא מקום שגרתי לגדול בו. אתה יודע, אתה גדל בסביבה שונה, אתה אחרי זה חוזר לארץ, אתה מספר כל מיני חוויות שהיו לך, והחברים שלך לא מאמינים לך. ברור. יפה, תשמע. אז המרק שלנו, כמו שאמרתי, מתחיל במים, ואני מוסיף סויה, שאגב, סויה לי תמיד אומר, הסויה במקור זה יפני. נגיד, הבן שלי, אני חושב שסויה זה משהו ישראלי לגמרי, כי זה תמיד נמצא בדלת של המקרר, נכון? ובאופן כללי זה נורא טעים סויה. נכון. סוכר ופלפלים חריפים, הניגודים האלה שיש תמיד באוכל האסיאתי. אבא שלי הוא חובב מאוד גדול של חריף. אז שמתי את הצ'ילי האחרון גם. אני לא אשאר לי שום דבר. הוא פשוט אוכל ככה. באמת? חי, כן. כוכבי אניס, שגם הולך מעולה. סוכר. מלח, אפילו ששמתי סויה, אני שם גם מלח. פלפל שחור.
ואני נותן לזה לעבוד משהו כמו 5-6 דקות, רק כדי לאחרת הטעמים. חיים, ספר לנו איזה טעמים ומטבח אתה ספקת שם, בכלל מאיפה מגיע לך כל האהבה לבישול? ההורים שלי, היה להם חנות מכולת, אז אף אחד לא יכול להיות בבית. אז, ובדרך כלל מי שהיה פנוי זה היה אבא, מכיוון שאמא הייתה עסוקה. דאגו שהוא יהיה פנוי, אז הוא היה עושה את הדברים. ואני הייתי מסתכל על מה שהוא היה עושה. ומזה נכנסתי לאט לאט גם לבשל. אתה מבשל ממש מגיל מאוד מאוד צעיר. צעיר? אני מבשל. בוא נאמר שכשחזרנו מחוץ לארץ, אז אשתי עסקה קצת יותר, הרבה יותר במה ששייך לניקיון בבית, לטיפול בבית, והיא השאירה לי את המטבח. אז אני הייתי זוכר את הטעמים מהבית, והייתי מיישם את זה. אז יפה, אז אביב, אתה גדלת, אתה יודע, אנחנו בשנים האחרונות, אנחנו יודעים שאבות וגברים נכנסים למטבח ולבשל, אתה כאילו זה משהו שבאת איתו, זה נראה לך הכי רגיל וטבעי. יפה? אני לא. אתה לא מבשל בכלל? לא, אני מבשל לעצמי בבית, אבל רק כשאני ממש חייב. אני יותר אוהב שמבשלים לי, בגלל זה הייתי מגיע אליך למסעדה. הבנתי. יפה. תשמע, הרוטף שלנו, המרק שלנו יותר נכון, רותח, טעמתי אותו, אני רוצה להוסיף לו עוד סויה. אגב, דיברתם על חול ודיברנו על פעם, אז פעם שהיית נכנס לסופר, היה מוצרי בסיס לקנות, היום אתה נכנס, אתה יכול לבשל את כל העולם, אתה הולך למדפים, לוקח קצת מזה, קצת מזה, קצת מזה, ואתה יכול להכין ארוחה סינית, הודית, יפנית, הכל משלושה ארבעה מדפים בסופר, וזה כיף וזה מדהים, השינוי הזה שעברנו גם באוכל בארץ שלנו. אבל אתה, אני מתאר לעצמי שכשאתה נכנס ואתה בוחר את הדברים המדפים, אתה מדמיין לך בראש איך הטעם צריך להיות, אחרת אתה יודע מה... חד משמעית, אבל אתה יודע מה? אני גם תמיד אומר, לפעמים לא. ואז אם זה יוצא לו טעים, אף אחד לא יודע, ואני זורק את זה לזבל. ואם זה יוצא טעים, אומרים, איזה כיף ואיזה גאון אתה. אז מה אכפת לי? זה ווין ווין, אתה יודע, אם זה לא טעים, זה הולך לפח, אף אחד לא טועה מזה. אבל תזמין אותי יותר. אתה צודק. הסמנת אותך לארוחה שעשיתי, אתה זוכר? ברור. הגדולה. מדהים. ג'ינג'ר נכנס פנימה, ואני משתמש בג'ינג'ר הזה, הוא מגורד, והוא טוב, ואפשר להקפיא אותו. רק תהדק אותו עוד יותר שלא יתפרק לנו. תן שטיפה בידיים, ותעבור. אה, ראית את זה? זה טאץ'. הנה, עוד אחד. זהו. תן סיבוב, ותגדרר כדורים קטנטנים, שיש לך טבח שהוא לא מי יודע מה, אתה נותן לו בהתחלה קומפלימנט. ואז? זה מצוין, אבל לא טוב. בדיוק, יפה. שמה שכיף במרקים האסיאטיים, שנורא קל להכין אותם והם נורא נורא מהירים. אתה שם כמה תבלינים, תכף אנחנו נשים את הקציצות אוף שלנו, נוסיף את הנודלס, קצת בצל ירוק, וזה מוכן לנו. כשהייתי במזרח אירופה, ברוסיה ובפולין, שמתי לב שבאמת תמיד יש שם מרק. נכון. בקיץ ובחורף. תאילנדי גם, אגב, אוכלים מרקים חום אימים, 12 בצהריים, נכון. מרקים מפוצצים בחריף. זוכר, אנחנו גם היינו פעם בתאילנד, היינו יותר מפעם אחת, אז יש כאלה עגלות שנמצאות ברחוב, והם מוכרים מרק במקום. זה שלב שאני מכניס את הקציצות פנימה, אוקיי. ואני הורדתי את החום של המרק, אני רוצה לבשל את זה על סף רתיחה, כדי שהקציצות שלי לא יתפרקו. נותן להם חימום. אביב, אתה עושה קצת צורות מדאיגות לקציצות. למה מדאיגות? אני אגיד לך, נגיד, זה... מגולות? זה אם זה... זה אתה עשית, זה לא אני. זה לא אני עשיתי. זה אתה. אז הנה, אני אעשה להם כאלה. הנה, זה יפה, זה יפה וזה יפה. זה שלי. בסדר, בבקשה. ונראה לי שאנחנו סבבה. כן, זהו? שלושת אלה, כן. שים לב, אתה רואה שהקציצות הלבינו קצת? כן. נכון. יפה. זה ממש נדלך. זה ממש נדלך. בישול של 3-4 דקות, והמנה שלנו מוכנה. אביב, אתה רואה מה הולך פה? קציצות שלנו מוכנות, 3-4 דקות. קציצות שלי. קציצות שלך מוכנות, בסדר. ועכשיו, שתי דקות נודלס, כן. אני מכניס פנימה, ואנחנו, מה שנקרא, בתוכניות בישול מפולפנות, מצל חטי. או.
כל המתכונים מחכים לכם באתר גודיז. ג'ני, אז ככה, כמו שאמרתי קודם, אני מאוד אוהב אוכל מזרח אירופאי. אפילו את הדברים כאילו שנשמעים הכי מוזר, נגד רגל כרושה, גפילטה פיש. זה לא רע. זה לא רע, נכון? אני אוהב. מלוח. משוגע על דג מלוח. אז ככה, מה שאנחנו הולכים לעשות היום, אני מאוד אוהב קישקה. עכשיו, אני יודע, נכון, לא עושים את זה בדרך כלל בתוכניות בישול, קישקה, כי זה כזה לא מצטלם טוב לפעמים, זה נורא, נורא טעים. אני מדבר על הפשוט ביותר, זה שממולא בקמח ובצל מתוגן. אני אוהב להשתמש בזה. שזה ממעי טבעי, וזה מוכן, ואין צורך ככה לעבוד קשה בשביל למלא את זה. אני הולך לעשות את זה עם עוף צלוי, אבל פה בא הטוויסט. אנחנו לא נאכל את זה ככה. אוקיי. אחרי זה אנחנו ניקח את העוף, אנחנו נפרק את הכל, נפרוס את הקישקה ונכין מזה סלט, וכל הכבדות הזאת של המנה, של הקישקה, תיעלם לנו, עתירי. אוקיי. יאללה. אז דבר ראשון, אני משתמש בקישקה שלנו, וכשבוחרים קישקה, חשוב לוודא שהוא איכותי, ממעי טבעי, בלי חומרים משמרים, בלי סויה, בלי עניינים. כך הוא מגיע? כך הוא מגיע, ומה זה מקצר תהליכים? אז אם יש... אז הוא מגיע כבר מגולה והכל? מגיע, כן, רק שמים את זה או בחמין, או ככה צולים את זה. שלום. אם יש חומר גלם טוב, אין לי בעיה להשתמש בו. אני ממליח את זה. שומן צריך להוסיף, או שכבר יש בפנים? השומן יש בפנים, אבל אני גם כמובן נשים שמן במנה. אני משתמש בעוף קרעיים ושוקיים. שימי לב שאני גם שם קצת את העוף על הקישקה, כדי שכל השומן... בדיוק. נרד למטה. ובמקרה הזה אני לא שם הרבה טעמים בכלל. מלח, פלפל, כי הטעמים יבואו אחר כך בסלט שלי. תגידי, אז איך נחשפת לכל עניין אגבי קישקה, טרנד האוכל הבריא? וואו, האמת, תזונה זה משהו שכבר הולך אחרי שנים, מאז שנכנסתי לעולם הדוגמנות ועברתי את כל תלאות... חוסר תזונה או הפרעות. במה? לא אוכלים באמת? תשמע, כשאת בגיל 14 ואומרים לך, צריכה לרדת קצת, אז את יורדת לא קצת, את יורדת 10 קילו בבת אחת. אוקיי. ויש כל מיני... ילדות, אין מה לעשות. זהו, אז הבנתי עם הזמן שצריך לאכול ולהפך מהלא לאכול. נכון. וזה באמת לאורך שנים, כמעט 20 שנה. וזהו, ולאחרונה, אחרי הישרדות ששם עברתי את כל הניקוי רעלים הכי משמעותי שאפשר... כן, לא אוכלים. שותים מים מהים. לא אוכלים, כן. וקצת אורז. לא מהים. מבשלים על מי ים. סליחה, מבשלים מי ים, קצת אורז. קצת אורז וקוקוס. זה הדבר היחיד שבאמת שמר עלינו, אני חושבת. אז רגע, אני מכניס את זה לתנור, 40 דקות, 180-200 מעלות, עד שזה משחים יפה. דיברנו על אוכל בריא, בינתיים קצצתי המון דברים בריאים. יש לנו גם פטרוזיליה, כוסברה, ננה, מעט פלפל חריף. העוף שלנו עם הקישקה צריך כבר להיות מוכן. לפי הריח אני יודע שזה מוכן. זהירות, זה חם. וזה אמור להיות ככה. בדיוק. עכשיו אני צריך שתעזרי לי. כן. אז קודם כל, אתם רואים, הקישקה שלנו ניצלה יפה. ומה שאני רוצה שתעשי, תתני לזה חיתוך באמצע, ואז פרוסות. דקות? לא מאוד דקות, נגיד משהו כמו סנטימטר. ובמקביל אני לוקח פשוט את העוף, אפילו שהוא קצת חם, בדיוק. אתה רואה? אפוי לגמרי. מדהים. ואפילו שהוא חם, אני לוקח אותו ואני... קורע פיסות ממנו לתוך הסלט. כזה? זה סנטימטר. בדיוק. אוקיי. זה סנטימטר בדוק, אתה יודע, אם תמדוד... ברור לי, ברור לי. גם דאגתי לך לסכין שף טובה, מקצועית, נוחה. חתיכות גדולות, כן? של בשר גדולות חתיכות? כן, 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 כן. ואת אוהבת חין, אז גם דאגתי שיהיה חין על הסלט שלנו. ובעצם זה סלט, האמת, זה קטע. כי זה סלט בכלל שמגיע... מהמטבחים האסיאטיים, כל הסלטי עוף הקרים האלה. הקישקה הולך פה נפלא. על זה היינו נלחמים כשהיינו קטנים.
על הפינות האלה. בטח. זה המלחמה הכי גדולה. מישהו רואה את זה קודם. מנה שלנו כמעט מוכנה. אני לוקח את הפרוסות, אני שם בתוך הסלט שלי. חשבתי שאתה מוציא את ה... באמצע כולם יקישקים. לא, לא, לא. ושם ככה. פלפל שחור גרוס, מלח גס, מעט מיץ לימון, שמן זית. אוי, זה הרבה שמן. הנה. ולא נראה שאתה הכל אוכל, שאתה נראה מאוד רזה. תודה. שאתה מכין אוכל, לא נראה. לא, אני אוכל ביס. רק אתה ממליץ. כן, בדיוק. תשמינו, בבקשה. אבל זה נראה טוב. נכון? זה טעים, אפילו שזה לא... אכלנו, זה נראה מאוד... יופי. זה הכל. צלחת. עכשיו, ככה, אתה יכולה להביא לי כף? בבקשה. ילך נפלא עם מהטחינה, מלמטה. והיא בכוונה גם קצת דלילה, כדי שהיא תהפוך חלק מהרוטב. אבל זה לא גולמית, זה טחינה מוכנה. לא, לא, טחינה מוכנה. והמנה שלנו מוכנה. מנה. עלית... האופי יצא מדהים. נכון? קשקל, מאוד טעים. כל המתכונים מחכים לכם באתר גודיז. איזה כיף זה חופשה בתאילנד. ימים מאוחר, שותים שייק עם קוקוס ובננות, עושים פוט מסאז', הולכים לים, ואז אתה מתחיל להיות רעב קצת. קארי ירוק, נכון? כל מי שהיה בתאילנד, קארי ירוק זה האולטימטיבי, זה כיף עם עוף, עם אורז, ואז עוד פעם מסאז', עוד פעם ים, עוד פעם לישון, עוד פעם... החופשה, אין מילים. ככה. יש לנו חזה עוף, כוסברה ובצל ירוק, שום, חלב קוקוס, קארי ירוק ואורז. קארי ירוק, יש קארי ירוק, אדום, צהוב. בעצם קארי זה תערובת פייסט, זה ממרח של כל מיני עשבים שמטבלים לנו את החלב קוקוס. אז יש ג'ינג'ר ויש גלנגל, שזה שורש מאותה משפחה, ויש כפיר ליים, שזה עלים כאלה מאוד מרעננים ככה בניחוח של הדרים, ולמון גרס. יש את המוצר הזה שאני מאוד מאוד אוהב. קארי, ירוק, אמיתי, טעים, מאוזן, ובלי מאמץ, בלי כל לקחת את כל הדברים שאמרתי, לכתוש את המחטש ועלי, אין צורך. ובואו נתחיל. קארי זה בעצם אחד התבשילים הכי נפוצים בתאילנד. יש קארי עם דגים, קארי עם בשר בקר, קארי עם בשר עוף, קארי עם פירות ים, קארי צמחוני. אז בואו נתחיל. חום גבוה במחבת. בואו נפתח את זה. שמן קנולה, חזה עוף קוביות, אפשר גם פרגית, אפשר גם עופות שלמים, שוקי עוף, אבל תשברו את העצם באמצע, כי ככה התאילנדים חותכים את העוף שלהם, לא שוק, ירך, חזה, כמו שאנחנו מכירים, אלא הם בעצם שוברים את העצם להוציא את כל הטעמים החוצה. יש כאן חזה עוף חתוך לקוביות. הכי מהיר, הכי פשוט, באמת. סביבה טובה. במחבת, מעט מלח, ואת הקארי אני מיד מכניס. עכשיו, הקארי, אי אפשר לשים את החלב קוקוס ואז את הקארי, כי הוא צריך לעבור טיגון. ככה בעצם התבלינים נפתחים בפנים. אתם רואים? האמת שזו פעולה, מה זה פשוטה? יואו, איזה ריח מטורף, אתם לא מבינים, באמת. שן אחת של שום גם נכנסת פנימה. ועכשיו אני בעצם, עם חלב קוקוס, פותח את כל מה שעשיתי. את כל המשקעים מהמחבת שלי, אני מוציא החוצה. חשוב להשתמש במחבת איכותית, עם פיזור חום אחיד, נונסטיק, מקל על העבודה, לא נדבק, לא שום דבר, כיף גדול. אני רוצה שתראו מה קורה פה במחבת עכשיו. זה בדיוק מה שאני רוצה. אני מתחיל במעט חלב קוקוס. יאללה, ריח של תאילנד. ומחר אני צריך להיות בפתח תקווה בכלל. תראו את זה גומר אותי.
אתם הבנתם מה עשיתי עם העניין של... שמים מעט חלב קוקוס, פותחים את הקארי שנכרח לי טיפה למטה, שזה הטעם, הטעם החרוך הזה, ואז, אחרי שהוא נפתח יפה, אני מוסיף מחדש. זוכרים, דיברנו על איזונים. אז בקארי הזה יש גם את החריפות, גם את הג'ינג'ר, גם את הצ'ילי, מליחות יש גם בקארי, ועכשיו אני חייב לאזן את זה עם מעט סוכר. עשבים טריים. יש לי בצל ירוק, נכנס פנימה. אני מנמיך להבה. כוסברה טריה, כי אין אוכל תאילנדי בלי כוסברה. אין מה לעשות. 5-6-7 דקות, וזה מוכן. במקביל, בתאילנד אין לחם. עם מה אוכלים את זה? אורז. אפשר לעשות סטיקי רייס, אורז דביק. אני אוהב אורז יסמין רגיל, פשוט, טעים. ומה שאני עושה, מעט שמן, כמו שמכינים אורז בבית. מלח. מים רותחים. אני אוהב לשים שתי כוסות מים על כוס אורז, מעט מאוד שמן. משאל, כמה זמן מבשלים אורז? נו, 12 דקות? לא, 13, לא, 25. גם לא, אנחנו יהודים. 18 דקות, חי דקות, אורז מתבשל. אחרי 18 דקות מורידים אותו מהאש ומשאירים אותו עוד 10 דקות על האש. על זה מדובר באורז פרסי, יסמין ובסמטי. כשאנחנו עושים אורז דביק לצורך העניין, סטיקי רייס, אורז מעודה בתאילנד, זה מכפיל את הזמן שלו, גם כמות המים משתנה. אתם רואים, המחבת הזאת נוחה, אם יש לי נוזלים. אוי, זה רך, טעים, חריף, לא צריך מים. עוד קצת כוסברה מלמעלה. אורז. אחד-אחד, שלא תגידו. גם לפעולה של המזיגת האורז מאוד חשוב. חשוב לא לדחוף ככה את הכף או את המזלג פנימה, אלא לגרוף אותו מלמעלה. ככה אנחנו שומרים שהגרגירים לא יישברו לנו. למה אני לא בתאילנד? יואו, איזה ארוחה כיפית. תראו את כל העלים בפנים. מאוד מאוד טעים. קארי, ירוק, תאילנדי. לא צריך כרטיס טיסה. כאילו, כן צריך, לחופשה הבאה. עכשיו תכינו את הקארי. האוכל. אחד מזיכרונות הילדות הכי גדולים שלי זה מגש של עוף בגריל עמוס בתפוחי אדמה ושום בצבע אדמדם וטעים שאמא שלי הייתה עושה כל יום שישי לארוחת ערב. האמת שיש מלא מתכונים כאלה בבתים, נכון? לכל אחד יש את העוף בגריל שלו. היום אנחנו נעשה את העוף בגריל שלי. אני צריך סויה, פסטה, רסק עגבניות, שום, פפריקה, קריים, סוכר, טימין, ותפוחי אדמה. האמת שזה נורא פשוט. תפוחי אדמה, עופות, תבלינים, רוטב טוב, וכמה טיפים לצליה של עוף בגריל. דבר ראשון, אני אוהב להשתמש גם בקריים, בפולקה, ולחתוך אותם באמצע. ואחד הדברים החשובים בצליה של עוף זה המרינדה, וגם השבירה של העצם. אתם רואים, העוף הזה הרי הוא מחובר, ואם מפרקים אותו, בעצם אני גורם לעצם שלו מעט להישבר, וכל המיצים והנוזלים שלו יוצאים החוצה, נותנים המון טעם טוב, ומקרמלים כמו שצריך. אז דבר ראשון, מלח.
טוב, העופות בישראל רובם מוכשרים, אז צריכים להיזהר עם המלח, פלפל שחור, פפריקה מתוקה. האמת שזה טריק שהאמריקאים מאוד טובים בו. זה נקרא רב, זאת אומרת, הציפוי היבש של התבנינים גורם לקריספיות. אני אגב טוען שהתבלין הכי טוב בעולם לעוף בגריל, אתם יודעים מה הוא? האור עצמו, האור של העוף בגריל. אם הוא חרוך כמו שצריך ומוציא טעמים טובים, זה יוצא מושלם. שום, כמה שאוהבים. אנחנו ישראלים מאוד אוהבים עוף, אנחנו מקום שני בעולם בצריכה של עוף, שתדעו לכם פר נפש, זה מטורף. עוף זה גם נתח שנורא קל לעבוד איתו, זאת אומרת, גם קריים, גם שוקיים, גם חזה, גם פרגית, שזה בעצם הפולקה, בלי העצם, הכל מתאים לה. גם תבלינים מתוקים, גם מלוכים, הכל עובד. היא משתמש בעגבניות, ואני משתמש בפסטה. זה בעצם ציר עגבניות שחוסך לי המון עבודה, עגבניה שמבושלת, תכונה ומסוננת, והוא עשה לי את החיים מאוד מאוד קלים. מעט סויה, זה לא הולך להיות אסיאתי, אבל אני כן רוצה את המליחות ואת הטעם הזה, הדומיננטי של הסויה. 3 כפות. וסוכר. לא כדי שזה יהיה מתוק, אבל אני כן רוצה לקרמל את העוף. זה שלב שאפשר להכין יום קודם, לשים במקרר ולחכות, זה יושב טוב, החומציות של העגבנייה ככה טיפה מרככת את חלקי העוף, יוצא באמת מושלם. זה נורא כיף שאנשים בסוף כן מתחברים לדברים הפשוטים האלה. עוף עם תפוחי אדמה, כמה זה כיף. אפשר להאכיל משפחה שלמה בכמה עשרות שקלים, זה מדהים. מעט שמן זית. טוב, כשאני אומר מעט שמן זית, 4 כפות שמן זית בערך. אבל תסלחו לי, אין מה לעשות, זה יוצא טעים. והחבר הכי טוב של העוף, תפוחי אדמה. אני אגב טוען שתפוחי אדמה לא פחות טעימים מהעוף פה, אם לא יותר, בזכות הרוטב והציר עוף העשיר הזה עם העגבניות. משתמש בתפוחי אדמה, מזן גורמה, עשירים בטעם, מאוד מתאימים לאפייה. תראו, יש להם צורה מאוד יפה. קלף את זה במהירות. חותך את תפוחי האדמה, קוביות די גסות. פעם היה לנו רק תפוח אדמה לבן, הגדולים האלה. היום יש המון זנים, אחד לצ'יפס, אחד לאפייה, אחד לבישול, וזה מאוד מאוד כיף. בואו נערבב את הכל טוב, תראו. ובאמת הטיפ החשוב ביותר זה שלב הנוזלים לא מגיע עכשיו. אני רוצה את הצליעה, את החריכה, טיפה שיסרף לי ככה האור, ותפוחי האדמה, ואז אני מוסיף מעט נוזל כדי ליצור רוטב, מאוד חשוב. חשוב מאוד שהאור יהיה כלפי מעלה, כי מה שאני מחפש בעצם, ובכלל שאני צולה את העוף, זה את הקריספיות של האור, כמו שאמרתי קודם. אני לא מוותר לשום שן אחת של שום, הכל נכנס פנימה, ומה שקורה עכשיו, חצי שעה אני יוציא, חצי כוס מים, יחזיר לאש לחצי שעה נוספת. חום של 220 מעלות בתנור, לא הכל. תראו למה התכוונתי. אתם רואים שכבר מתחיל לצאת פה משקעים. אני מזכיר, אין נוזלים, אבל יש לנו המון משקעים של שומן עוף. ואת המשקעים האלה, זה בעצם מה שבונה לנו את הרוטב. אני מוסיף חצי כוס מים, 3/4 כוס מים, וממשיך לבשל את זה משהו כמו 40 דקות נוספות. הקנקן הזה עם פילטר שמסנן את הכלור שלנו, אבנית, כל המזיקים שיש במים. להתראות בעוד 40 דקות. איזה ריח יש לעוף, אני משוגע על הריח של העוף בגריל. זה באמת מחזיר אותי ישר לילדות. תראו איזה יופי, תראו את הצבע. רגע, אני חייב לטעום אותו. אני רוצה מהחלק של האור, ברור. זה עוף של יום שישי, חברים. זה עוף של ארוחת ערב, כיפית. אין על המתכונים הקלים והפשוטים האלה, אין, אתם חייבים לעשות את העוף הזה, טעים בטירוף.
באמצע אוכל. ולמה המטבח הזה כיפי בעצם? כי הוא מטבח פשוט, סופר פשוט, יש בו מעט מאוד מרכיבים, קמח וביצים שמהם עושים פסטה, שמן זית כמובן, עגבניות, קצת דגים, קצת אוף, זה הכל. הם באמת מתבססים על דברים פשוטים מאוד. ודבר ראשון, עוף בסגנון רומאי, שוקיים של עוף עם עודף עגבניות, ארטישוקים. בואו נתחיל. למתכון הבא אני צריך שוקי עוף, שמן זית, יין לבן, ארטישוק, עשבי תבלין, זיתי קלמטה, עגבניות, בצל ושום. שמן זית חם יש לי. שוקיים של עוף, אפשר שוקיים, אפשר קרעיים, חייב במקרה הזה עוף על עצם, זה תבשיל ארוך. העצם שומרת על לחות, העוף לא מתייבש, נניח חזה עוף פרגית פחות יעבוד בו, שוקי עוף. עובד נפלא. צריבה טובה. מלח גס, פלפל שחור גרוס. סגירה טובה של העוף. משתמש בסיר ברזל יצוק עם ציפוי מים, זה לא נדבק, איכותי וגם יפה, חשוב מאוד. שום, כמו כל המתכונים האיטלקיים, השילוש הזה של שום, בצל, בזיליקום, תמיד עובד יחד. אני מתחבר למתכונים האלה, מהמטבח הזה, כמתכונים קלים, כיפים. מי שאין לו זמן לבשל, שיכין את העוף הזה, עוף רומאי, מאוד מתאים גם לארוחת שישי בערב כדי לשים את הכל על השולחן עם הסיר ביחד. עכשיו תראו מה אני עושה. כדי לקצר זמני ותהליכים, טיפ ממני אליכם, שאני משתמש בסיר רחב כמו זה ואני רוצה גם לצרוב את העוף וגם לטגן את הבצל, אני מזיז את זה הצידה, ובזמן הזה שם את הבצל כבר בחלק הזה של הסיר, גם את השום. תראו איזה יופי, המשקעים של העוף כבר נותנים את האותות שלהם, תראו, יוארח, אין, בצל ושום. איזה ריח טוב זה בצל ושום. כאילו לא משנה איך מתחילים, תבשיל, אתה מתחיל אותו עם בצל ושום, הבצל ישחין קצת, העוף ישחין לי, אז אני מתחיל בעגבניות. אני משתמש בפולפה, שפולפה אין מטבח איטלקי, אין בית איטלקי שם את הדבר הזה. אחותי חיה באיטליה כמעט 20 שנה, יש לי חיבור למטבח הזה. תחשבו שאני אבי ביטון, ויש לי אחיינים שקוראים להם רוקו ואיזבל. מדליק, אה? איטלקים. אני אירופאי. וזה בעצם פסטה של עגבניות, שכאילו זה כל כך בתרבות האיטלקית, לקנות את זה ולשים את זה על פסטות, ולשים את זה על תבשילים, אין בית איטלקי שאין בו את זה. קוביות של עגבניה, במקרה הזה יש גם פסטות שהן חלקות לגמרי, עגבניה מבושלת, תכונה מסוננת. אני משוגע על זה. תראו איזה יופי. אתם יודעים שאני שומר את הבקבוקים של זה. ואני שם בפנים דברים, מוציא את זה, נורא יפה. יצא לי כשאת באתי עוזיאל, אבל אני עושה את זה, נשבע לכם. בגדול, לא צריך כלום, אפשר לסיים את התוכנית, ותביאו לי לחם, ואני אוכל את זה לבד, וזהו. אבל יש לי עוד מתכונים להכין היום, מטבח איטלקי. זיתים, שחורים, אפשר גם ירוקים, האמת, גם נכנסים פנימה. וארטישוקים, אני משוגע לארטישוקים האלה, ארטישוקים בגריל, אין מה לעבוד איתם. תפתחו אותם, אפשר לאכול אותם ככה, אפשר גרד עם פרמז'אן, אפשר בתוך סנדוויץ' טעים ומוצרלה. אני מת על זה, זה כמו עם פקנים סינים. קרה לכם פעם שקניתם פקן סיני ולא נשנשתם כל הדרך הביתה? זה לא קורה. אז אני תמיד קונה חצי קילו יותר. יין לבן. ועשבי תבלין. גם אורגן טרי, גם בזיליקום, גם תימין, הכל נכנס פנימה, אני קוצץ את הכל קטן, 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 קטן. זה טרי, ואפשר עם הגבעולים. אבל בואו נשים פה גם עלים שלמים.
של אורגנו, ייתן לנו טעם טוב למשתמש בעלים טריים, עם אריזה ששומרת על הטריות שלהן, מונעת לחות. אתם יודעים שאת זה אפשר לייבש בבית, כן? ואז לטחון את זה ולקבל אורגנו אמיתי. לא את האלה של השם שקונים, שזה טעם של לא טוב. זה טוב. מייבשים ועושים בבית לבד. זה פגז. בואו ניתם, לפני שאני סוגר את הסיר, נותן לו להתבשל עוד איזה 35-40 דקות. אני אומר לכם, שאם אני הולך עם הסיר הזה לשגרירות איטליה, ואני אומר להם, שלום, אני רוצה להיות איטלקי, תקחו אזרחות, אני מקבל. תתאמו, נותנים. טוב, מנמיכים לאהבה, נכנסים 35 דקות, 40 דקות, ויצא לנו עוף עם עגבניות, שמן זית וארטישוקים וזיתים. טעים בטירוף, הריח, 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 מטריף אותי. עוד רגע. אתם רואים את זה? אני מת על זה שהשומן של העוף צף למעלה. תראו את הזיתים, ארטישוקים. וואי, הכל נמס, הכל נהיה אחד. העוף עם הארטישוקים, הזיתים, עגבניות, שמן זית, טעים בטירוף, יש לי כאן ג'בטה, חותכים, מנגבים, איזה כיף. בלי צלחות, בלי צלחותים, בלי עניינים, סיר לשולחן לאכול. קדימה. האוכל. שלום חברים, אנחנו בתקופה מורכבת, קורונה, כולנו בבית, הילדים, ההורים, באמת סיר לחץ אחד גדול, אבל צריך למצוא את הטוב, ובדיוק בשביל זה יש לי מתכון כיפי, משפחתי, הכל בסיר אחד, שוקרות, תבשיל של כרוב, נקניקים, עוף, אבל קודם כל, מה הכי חשוב עכשיו? לשטוף ידיים, דקה אחת חברים. יש לי כאן כרוב, בצל, עופות, קבנוס, בירה ויין לבן, שמיר, ירקות. בואו תראו איך אני עושה. קודם כל, בצל. אז יש לי כאן בצל אחד חסיד גדול. אני לוקח שמן זית ישראלי, מיטב תקן, מאוד חשוב. ואני קודם כל צולה את שוקי העוף שלי. אני רוצה צריבה טובה לשוקי עוף. אני מטבל במלח. פלפל שחור גרוס, בנדיבות. אני פורס את הבצל שלי לרצועות די גסות, הייתי אומר. תבשיל כפרי גס, מחוספס, מאוד עשיר בטעם שלו. יופי, זה השלב שהבצל נכנס לסיר. ועכשיו כרוב. אז בשוקרות הקלאסי משתמשים גם בכרוב כבוש וגם בכרוב טרי. אני אוהב להשתמש רק בטרי, ויחד עם החמיצות של היין הלבן הוא מספיק טוב לי. הכבוש מאוד חזק בטעמים. מה שאני עושה, אני חוצה אותו לרבעים, ונותן לו פולסים, קיצוץ עדין במכשיר הנפלא הזה. אני שם יין לבן, ואני מוסיף בירה, וזה בעצם הטעם הכל כך מוכר של שוקרות. הכרוב נכנס פנימה, אתם רואים, הוא קצוץ קטן. ניתן לי המון המון טעם, וגם יש לי פה כרוב שחטוף גס. גם אותו אני רוצה בפנים. אז הכרוב בפנים, והשלב הבא שאני עושה, אני ככה, אני רוצה להוסיף גזר, טימין, סוכר, משהו כמו שתי כפיות גדושות. פה אני משתמש בקוביות של סוכר חום, מעט עלים של שמיר, והתבשיל הקלאסי עם כל מיני סוגים של נקניקיות. אני אוהב להשתמש בקבנוס שנותן טעם מעושן נפלא וטעים. זה משוגל קבנוס. נכנס פנימה. ונקניקיות. אפשר איזה נקניקיות שאוהבים, אני משתמש בפרנקפורטר. אז זאת בטעם שלהם מאוד כיפיות. שימו לב שאין פה
בכלל מים, יש פה רק יין ובירה, יש פה את הנוזלים של הכרוב, של העוף. זהו, חצי שעה של בישול, ואנחנו מגישים. חברים, אתם לא מבינים. אני מתנצל, אבל אני הולך להשתמש במשפט השחוק בעולם. אם הריח היה עובר, ברצינות, אבל זה נורא כיף. תראו איזה יופי. העוף עם הכרוב, עם הנקניקים, פשוט חגיגה. תראו כמה שזה יפה. עכשיו אני אגיד לכם משהו. אני מקשט את זה בעלים של שמיר, לא בשביל לעשות את המנה יפה, משחקים של צבע ובלה בלה בלה. זה פשוט נורא טעים יחד. הטריות של השמיר, יחד עם הטעם הדומיננטי של היין, של הבירה, של הנקניקים, נורא כיף. וטיפ חשוב, כל האלכוהול יתנדף החוצה, תסמכו עליי. כלומר, ילדים בהחלט יכולים לאכול את המנה הזאת, ומי שאוהב נקניקיות, יתחבר אליה בטירוף. אני מדמיין שאני עכשיו בחבל אלזס. יש לי פה קצת יין לבן. אוי. תקשיבו, זה מטורף. שוקרות, עוף, נקניקים, כרוב, יין, בירה, מה צריך יותר? יאללה, תזמינו את כל הבית ותאכלו מהסיר המדהים הזה, בתיאבון. ערוץ האוכל. איתי נמצאת ברנדט, שלום. שלום, אבי. וברנדט ואני מכינים יחד היום... The most popular dish in the Philippines. Wow. We call it chicken adobo. בואי נתחיל. מחבת, נכון? Yes, מחבת. Okay. We're gonna put the oil. Oil? We're gonna put the crushed garlic. It should be crushed. Okay. We wait until it become golden brown. Okay. Now we can put now the onion. Onion. ברנדט, אם אני עכשיו רוצה לטוס לפיליפינים, לאיפה תמליצי לי לטוס? לאן ללכת? I can recommend you our place in Batangas. Batangas. I was, that is my hometown. We have a lot of beaches there. Very nice restaurants. You can go with a boat, big boat, but it's okay. A restaurant. You, while you are eating, nice. You are on the water. You okay. Are sailing there. We're gonna wait for the onion to be translucent so that the taste of the onion will comes out and comes into the meat. אוקיי. האסיאתים חותכים את העוף שונה מאיתנו, אנחנו חותכים את זה בחיתוך אירופאי קלאסי, קרעיים, שוקיים, חזה וכו'. והאסיאתים חותכים כמונו, ואז הם חותכים את זה לחצי. זה כל כך חכם, כי כל הטעמים של העצם בעצם יוצאים לרוטב. לא מבינים איזה ריח מטורף יש לנו כאן. מה, עכשיו מכסים את זה? וכמה זמן של בישול? 10-15 minutes, אוקיי. עולה לך 15 דקות, 20 דקות, זה מתבשל. מה שקורה פה זה בעצם, כמו שהצרפתים קוראים לזה, קונפי. העוף מתבשל במוסדים של עצמו, בשומה של עצמו. ראיתם איזה צבע יפה? ולא הוספנו כלום בינתיים. עכשיו מה אנחנו שמים? We can put now the soya. סויה. תראו את הסויה שהוספתי, הכל כבר מתחיל להתקרמל. פלפל שחור, חומץ, עלי דפנה וסוכר חום. וברנדט אמרה לי 20 פעמים, אתם באוזן לא שמעתם, לא לערבב, נכון? Let it boil for at least one minute, leave it like that, and that's it. After okay. That you can mix it. אז מה שבעצם ברנדט אמרה, שופכים את החומץ, לא מערבבים, החומץ עדיין כביכול במרכאות מפורק מהרוטב, ואתה מריח אותו בשיא תהילתו. Filipino loves to eat rice, so we preferably... with rice, of course. אוקיי, אוקיי. תראו כמה שזה יפה. זה מאוד מאוד טעים. אנחנו ישראלים מאוד מאוד אוהבים עוף, יחד עם המתון הפיליפיני, הקלאסי הזה, הכל כך מסורתי של 3-4 מרכיבים. הם חייבים להכין ארוחת צהריים או ערב. צ'יקן אדובו. ברנדט, תודה רבה רבה לך. אני חייב להגיע אליך למסעדה. כן. נכון? בבקשה. איזה כיף. תודה רבה. עוד רגע קינוח מפתיע וטעים במיוחד, כמובן, מהמטבח הפיליפיני. אני הולך להכין עוף בתירוש וענבים. אתם לא מבינים כמה שזה טעים. זה מתקרמל, זה נהיה מתקתק. הענבים הופכים להיות כמו צימוקים קטנטנים וטעימים שאפשר לקטוף אותם מהאשכולות, כי אני משאיר אותם ככה שלם. למתכון הבא נצטרך קירי עוף, ענבים שחורים, בקבוק תירוש, סוכר חום, שום, קרישה, טימין, מלח ופלפל.
כשאני צולה עוף, אני מעדיף אותו עוף על העצם. לא פרגיות ולא חזה עוף ולא שום דבר. עוף על העצם, זה שומר על הצורה, זה שומר על הלחות ועל השומן, וזה נפלא. אני משתמש בתבנית כזאת שהיא נונסטיק, אז לכן אין צורך גם בנייר אפייה, וזה ככה מקרמל אותו מהלמטה ולא נדבק לי ולא נשרף לי, וזה אחלה דבר שבעולם. עוף, כל הפול כחצוי. זה העופות שלי, שימו לב, נקיים, מוכנים לשימוש, טריים כמובן, לא עוף קפוא. עכשיו יש לי פה פלפל שחור, כמה שאוהבים. הילדים שלי כבר התרגלו לאכול חריף, אז אני שם פלפל שחור בנדיבות. זה מהמתכונים של שגר ושכח, תבנית ולתנור. מלח גם בנדיבות. סוכר חום. משהו כמו 3 כפות. שיני שום, אני משתמש בשיני שום, תראו איזה אריזה ששומרת על הטריות, וככה זה לא מתבזבז לי, אנחנו קונים שום הביתה, קונים פעם בשבוע נגיד, אז זה לא נהיה רקוב כזה. הרבה שום כמו שאתם רואים. קרישה שהופכת להיות מתוקה וטעימה בבישול, אתם לא מבינים כמה. בלי הרבה להתאמץ, אחלה מתכון ליום שישי בערב. אנחנו גם רוצים להיות בים, גם לנוח, גם לשבת עם האורחים, גם קצת לשחק עם הילדים, אז אין זמן לבשל בימי שישי ולעשות ככה הכל. תראו, באמת, דקת עבודה, החלק הקשה זה לחכות לזה. ענבים. אז יש לי פה ככה, נגיד, תראו, אני לוקח את האשכול, אני פשוט שם, זה נורא יפה. תודו. תודו שזה מאוד יפה. הנה, יש לי עוד אחד. מספיק לנו? אנחנו בסדר לדעתכם? שימו לב, אני לא מוציא אותם מהאשכול, זה יישאר ככה, זה מאוד מאוד יפה. שמן זית. על הכל. ותירוש. 100% ענבים, בלי סוכר, זה יתרכז, זה יצטמצם, זה יהיה טעים, זה יהיה סירופ יחד עם השומן והציר של העוף, זה יהיה נפלא. תראו, אמרתי לשים בקבוק שלם, אפשר גם פחות. הנה, זה נשמור לילדים. שעה ורבע, שעה וחצי, ב-180 מעלות בתנור, תנו לזה, תרגישו את זה, תפתחו, תשימו קצת רוטב על העוף, אתם לא מבינים כמה שזה יצא טעים. עוף אוהב טימין, ענבים, הכל מתוק כזה, אני משוגע על טימין, עובד נפלא יחד. נכנס לתנור 180 מעלות. אגב, התנור שלי יכול להגיע עד 700 מעלות, שזה כאילו סוג של מנגל. טוב, בואו נראה מה קורה עם העוף שלנו. וואי, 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 וואי. תראו. תראו כמה שזה יפה. כמו שהבטחתי, תראו את הענבים, הפכו להיות סימוקים, נשארו על האשכולות שלהם, העופות השחימו, הרוטב נהיה סמיך, מתוק, טעים. האמת שאני אוהב את זה עם תפוחי אדמה, עם פירה או על אורז, ויש לכם אחלה מנה לארוחה שישי, לחג, או סתם אם בא לכם לפנק מישהו, בתיאבון. ערוץ האוכל. פרגיות זה לגמרי המצאה ישראלית. לקחו את הפולקה של העוף, הוציאו את העצמות, הפכו את זה לפרגית. זה התחיל איפשהו בשנות ה-60, שהיה קצת חסר בשר אדום בארץ, וכמובן השאר היסטוריה. זה נתח שאני משוגע עליו. הוא זמין,
הוא כיפי, הוא טעים, ילדים מתים עליו, וזה מתאים לכל דבר, גם לחריף ומתוק וחמוץ. ואני שידחתי לזה וינגרט סום סום סילן, שאני מאוד מאוד אוהב אותו. אנחנו נכין את הוינגרט הזה יחד עם המון נסבי טיבול, מתכון פשוט, בואו תראו. נצטרך פרגיות, ממרח סום סום וסילן, נסבי טיבול, שמן זית, פפריקה, שום, פלפל ירוק ומלח. אני שם במעבד מזון, איכותי, חזק וטוב, ממרח סום סום סילן, שאגב הוא בכלל, זה מעולה לי לשים אותו על לחם, הילדים שאתם משוגעים על זה, אבל בגלל שהוא מתקתק ובגלל שהוא מאוד מזכיר טחינה חלווה, זה מתאים גם לוינגרטים, לסלט, לעוף, זה באמת נפלא. חוסך לי את העניין הזה של לשים סוכר או סילן בוינגרט, כן? כוסברה בנדיבות. אני מת על כוסברה במתכון הזה. מעט מים. שום, כמה שבא לנו. שן, אפשר יותר. פפריקה מתוקה. מעט מלח. ושלוק קטן של שמן זית. עכשיו תראו, הוינגרט הזה מתאים להכל. דגים, עופות, סלט ירוק טרי כזה, כיף. עובד נפלא. שמן זית. לימון. למה לא אמרת לי ששכחתי לימון? לא יפה. לימון, לימון, לימון. כמה לימון? נניח מיץ מלימון אחד. עושה את העבודה נפלא. גם מתוק וגם חמוץ הולכים נהדר בפרגיות שלנו. זה הכל, תוכנים, תחינה טובה, אני משתמש במעבד מזון חזק שיעשה את העבודה. קודם כל תראו את הצבע שיצא לי, בגלל זה אמרתי שאני משוגע על הוינגרט הזה. הדמדם, יפה, הפפריקה נתנה פה, מרגישים את השום, את המתיקות, תעשו את זה בבית, זה אדיר. חשוב להשתמש בפרגיות טריות, טובות, מוכנות לשימוש. אתם רואים, זה כבר חתוך, לא צריך בבית להתחיל להוריד, יש את הגידים והעצמות, אין צורך. ומה שאני עושה, תסתכלו. רגע, אני לוקח את הפרגיות, שם שכבה ראשונה של הוינגרט שלי. אני עושה עוד שכבה. ואפשר לתת לזה לנוח באמת למשך הלילה במקרר, אם אין לנו זמן, גם חצי שעה, תעשה את העבודה, אין שום בעיה. אני לוקח תבנית, אני לא צריך נייר אפייה בתבנית הזאת, אני משתמש בתבנית שהיא נונסטיק, ואני מאוד אוהב את זה, כי בנייר אפייה לפעמים אני לא מקבל את הצריבה מהצד השני. פה בתבנית הזאת זה ממש נצרב לי מכל הכיוונים, אז מה שאני עושה, אני דואג שכל הפרגית תהיה דבולה ברוטב שלי. תסתכלו כמה שזה יפה. תודו שזה קל. אגב, תעשו את זה ככה, תשימו את זה מכוסה בניילון נצמד במקרר, שמגיעים האורחים, הילדים מהבית ספר, זה באמת הזמן לשים תנור, ואתם לא מבינים, תוך 10 דקות יש לכם אחלה ארוחת צהריים עם איזה סלטון קטן ירוק שנעשה. עוד מעט מלח מלמעלה, אני תמיד אוהב להוסיף. זהו, נכנס לתנור, משהו כמו 10 דקות, גריל, חום גבוה, 40 דקות ב-180 מעלות. בבקשה, פונקציית סטייק מאסטר. הולך להיות לי פה אחלה פרגיות. עוד רגע נעשה איזה סלט ירוק קטן. אני משתמש כמובן בעלים טריים, מה שיש לנו, חסות, חסה רומית, חסה ערבית, פטרוזיליה, ננה, כל סלט ירוק ילך נפלא עם זה. במקרה הזה, אני מאוד מאוד אוהב את החסה רומית, תכף תראו למה. מה שאני עושה, אני לוקח אותה, היא בעצם הכוכבת שלי פה. תראו איזה יופי. כזה אחד, אני שם מלח דק. אני מאוד אוהב להגיש ככה את זה, כאילו כמו במסעדה, ואז אוכלים את זה עם סכין ומזלג, זה נותן כזה איזשהו נופח מאוד מדליק לסלט ירוק כזה, פשוט שאוכלים עם מזלג. תראו גם הפריחות והטריות, הכל באמת נשאר בצלחת. עכשיו אני לוקח מיץ, לימון וסוחט.
אתם יודעים שאומרים אוכל גורמה במסעדות, אז לא מתכוונים, המילה הזאת לא מתכוונים אך ורק לחומרי גלם יקרים. בעיקר מתכוונים לטיפול שלנו. אז גם בירקות, גם בעשבי טיבול, לא משנה איזה פטרוזיל, ינן הכי, הכי פשוט שיש, האקסטרה תשומת לב, על להפריד את העלים מהגבעולים היותר עצים ופחות היחילים, לזלף כמות טובה ולוודא ששמן זית נניח מגיע בתוך החסה, שהכל יהיה מטובל טוב, זה מבחינתי אוכל גורמה. לא חייב להשתמש בחומר גלם שעולה מאות שקלים, באמת. אני לוקח פה ננה, אני לוקח פה כוסברה, ואני לוקח בזיליקום, כמובן. מוודא שיש לי אריזה ששומרת על הטריות, כי זה באמת מעריך חיי מדף אמיתי, וחוסך לנו מלא, מלא כסף. בזיליקום לא נהיה שחור מגיל כזה. אני קוצץ את הכל, שם גם פה מלח, לוקח שן אחת של שום, גם קוצץ פנימה, שמן זית, ככה, על הקרש ריתוך. אל תפחדו. על החסה שלי. תראו כמה שזה יפה. ניגוף קטן, לפני שהפרגית יוצאת, כמובן. אתם רואים? אין פה תוכנית של קיצוצים ועניינים מראש. אני עושה פה הכל לבד. אפילו הצלמים, חוץ מלצלם, לא עושים שום דבר, רק מזה לא עוזרים. אוכלים בסוף. אגב, אם אתם יודעים מה קורה, בסוף סצנה של תוכנית בישול זה אדיר. כולם עטים, מצלמות, זורקים את הכל. כולם באים, 30 איש לאכול את האוכל. אם שאלתם מה עושים באוכל של תוכנית בישול, זה מה שעושים. יש פה מיליון איש, וכולם אוכלים. תראו איזה יופי. תראו איזה יופי. רואה את זה? אתם קולטים כמה זמן זה לקח, כן? בזכות הפרגיות שפרסו לי אותם דק ויפה, ובזכות התנור שלי, זה פשוט מוכן בשנייה וחצי. עלי ננה. אני מאוד אוהב שהמנה היא מנה שהיא מאוד ירוקה, מאוד בריאה. טוב, זה כאילו טיפה אסייתי, טיפה ים תיכוני, כאילו הסומסום עם הכוסברה, עלה של חסה, עם פסטו של עשבים. פרגיות, אחלה ארוחת צהריים לכם וגם לילדים, בתיאבון. ערוץ האוכל,